25 שנה פנה אליי אור ניצן, שהיה אז הבמאי ומנהל הבית של תיאטרון הבימה, והציע לי לשחק שוב בקברט, באותו מחזה, באותה קדנציה, אבל תפקיד אחר לגמרי, את פרוילן שניידר. קצת מבוגרת אפס, ואני זוכרת שבקריאה הראשונה, כשקראנו את המחזה, אני רציתי מיד לשיר את השירים של סבי, אפס, גדלתי קצת, אבל זאת הייתה זכות גדולה. גם ג'ודי דנס עשתה את שני הפקידים האלה. נכנסתי להם עליים, לא רעות בכלל. אבל אני חושבת שאולה הייתה במקרה חולה, אתה יכולה לקפוץ לתפקיד שלה, נכון? לגמרי, לגמרי. לגמרי, אותם סלומות. אני רק לא יכול לספר לכם שסאני בול זה אחד התפקידים, גם האתגריים, הקשים, כל הבחינות במיוזיקל. אז אם הבמה לא רוצה סאני בול בארץ, לא מאמין בכלל את המחזמר הזה. ואת בעצם זמרת, כן? את לא שחקנית שאוהבת לשיר, את זמרת הרבה מאוד שנים. אני לא אוהבת שנים. אתה יודע, תמיד יש את השאלה הזאת, אז מה את יותר, או מה את יותר אוהבת, או אם הייתי בברודוויי, זה היה פשוט חלום, חלום שמתגשם, כישה, באמת, שרים, עובדים, משחקים, הכל בחשבונית אחת, וזה היה נפלא. אבל פה בארץ צריך לחכות, אתה יודע, לאיזה מחזמר טוב, לתפוס אותו כמו שצריך, כמו שעכשיו, בעלווה חיים. אני מאוד מאוד שמחה שיש איזה רנסנס למחזמר טוב.